בית זה יותר ממקום שרק גרים בו. בית זה המקום בו נחרטים זיכרונות, צוברים חוויות ומעבירים את הרגעים הכי יפים של החיים. אנחנו בחברת הנדל"ן האחים מאיה, דור שני של קבלנים, מתמחים ביזום ובנייה של פרויקטים למגורים בפתח תקווה והסביבה. שמי שולי סדייר, אנחנו רכשנו דירה ברחוב יוסף ספיר 23 בפתח תקווה. ירון צרפתי, וקניתי דירה אצל האחים מאיה בכרמלי בפתח תקווה. שמי עזרא מגד, אני גר ברחוב הצנחנים 18 פתח תקווה. התחדשות עירונית, תמ"א 38 ופינוי בינוי. חידוש פני העיר ואחריות על כל שלבי הבנייה. משלב התכנון הראשוני ועד למסירת המפתח. היה ליווי צמוד, זה לא סתם אמרו לי קח מפתח ולך. כל תהליך הקנייה עם היחס של תהליך הבנייה היה מושלם. הלוחות זמנים היו מדהימים, קיבלנו את המפתח כמו שנקבע מלכתחילה. אנחנו מאמינים בשקיפות מלאה מול לקוחות החברה ומעניקים ליווי מלא בכל התהליך ולאורך כל הדרך. הם נותנים לך את התחושה שיש מה שנקרא אבא ואמא, והתחושה היא מדהימה עם ביטחון מלא. הרגשתי בטוח בכל דבר ודבר שהיה בעיה. הרגשתי שאני בידיים הכי טובות בעולם. יש להם תודעת שירות שהלוואי הרבה קבלנים בארץ. כשנכנסתי לדירה שלי החדשה, ההרגשה הייתה מצוינת, הרגשה טובה. האיכות הבנייה היא איכות מאוד טובה, בחומרים טובים. הם לא חסכו בשום דבר. אני לא יודעת איך קבלנים עובדים היום, אבל יהיה לי מאוד קשה לעבוד עם קבלנים אחרים, כי בשבילי האחים מאיה זה מספר אחד. אנחנו מזמינים אתכם לעקוב אחר הפעילות שלנו בעיר ולהתעדכן בכל הפרויקטים החדשים שלנו. השאירו פרטים כאן למטה ונחזור לכם.